ראובן ורבקה משחקים יחדיו במשחק שולחן ומרכיבים תמונה על ידי צירוף חלקים המשתלבים זה בזה. הם מסייעים זה לזו בהרכבת התצרף. ראובן ורבקה נהנים עד מאוד מן הבילוי המשותף והינם חשים חדווה גדולה ורינה. גיוולד, ידו של ראובן התגפפה בידה של רבקה. אמא נכנסת לחדר. ותרעש ותרגז האם מן החיזיון הנגלה לעיניה. ראובן ורבקה אינם יודעים מה חמור החטא שנעשה. אמא תנסה להעמיד אותם על טעותם ותסביר להם במה שגו. אמא, זקוקה לעזרה בביאור הסוגיה? ובכן, ההלכה פוסקת כי אין מתחככים זה בזה גברים יהודים ובנות ישראל כשרות. ודעו כי יש דין ויש דיין. ולכן ישמרו היטב מחטא הנגיעה. על כל בן וכל בת לדעת, זה בזו אין לגעת.